כיתה י' 7 מאור פסגות בכרמיאל עמדה וחקרה במהלך חודש בשיעורי החינוך את הנושא של שוויון מגדרי. עשינו תוצרים רבים. השיעורים בנושא גרמו לנו להבין כמה כוח יש בידיים שלנו לשנות את המצב. שיעור המתקיים בו זמנית במדינות שונות ורבות בעולם על מנת להעלות את המודעות בעולם ולעשות שינוי. יעד מספר 5 שוויון מגדרי, יעד מספר 10 צמצום לשוויון. את תדעי מה טוב בשבילך, בלי שיגידו למה ואיך. והכל עוד מחכה לך, יש בליבך את כל התשובות. קחי איתך כל מה שתרצי, תעשי רק מה שטוב לך, תראי. שהכל עוד יתגשם לך, בסוף עוד ידלקו האורות. יש בך עולם שלם מלא חלומות, תבחרי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, ותראי אף פעם לא מאוחר, אל תשאירי את הכל למחר. יש את היום וגם בימים משונים, שלא הכל יהיה ברור לפעמים. בעיניים, בשמיים, תמצאי בעצמך את הכוחות. תרקדי את עצמך מול מראה, תאהבי את כל מה שאת רואה, כי את שמש, את מוארת. יש בך עולם שלם מלא חלומות, תבחרי כל מה שבא לך להיות. תבחרי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא הולך, ותראי אף פעם לא מאוחר, אל תשאירי את הכל למחר. יש את היום שלם מלא חלומות, תבחרי כל מה שבא לך להיות, ותאהבי לפני הכל את עצמך, תחייכי גם אם כלום לא.